יופי, או, יופי, יופי, איזה עוצמה, איזה עוצמה. שימו לב, שום דבר לא יפיל אותם. הם חזקים, הם מקושרים, שום דבר לא יעצור אותם. עכשיו שהם ביחד, איזה עוצמה. ונשאר לנו מעבר אחרון, נכון שלך? וואו, זה יהיה משימה. נו, מה יכול לעזור לנו פה? או, כל הכבוד, כל הכבוד. קדימה, בוא נעבור. אתה יכול גם להתאמך איתי אם אתה רוצה. בוא נראה אם אנחנו מצליחים להתאמר, אוקיי? מוכנים? מוכנים? מוכנים להתחבר? וואי, איזה משימה. יופי, אתם פה תומכות אחת בשנייה. טוב מאוד, זהו. אולי קצת מקום, הנה בואו, תשמעו אולי לעצות מבחוץ. וואה, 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 יופי. חזק, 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 כן. נו, זה מעבר אחרון בעצם. מי היה פה? את? אה, זאת לא צריכה להגיד. אבל זה כבר עבר. טוב, יאללה. טוב, תשאר בבקשה. רוצה לראות משהו.